שב פרסי. מה, ניקול אבי? מה אתה מבואר? מה קרה? סתם, אתה יודע, תקופת לחץ כזאת, יש עלינו דיבור לא משהו ברחוב. מה אתה אומר? המותג שלנו קצת נחלש, אתה יודע, כוח ההרתעה שלנו. הרוסים חוגגים, אברכים שמים עם פרוקי. אידיוט מי שמבריח שמים עם פרוקי. הולכים לעשות מלא כסף. חייבים לחזור להיות אכזרים, חייבים לקחת מישהו, לתת לו בראש, שאנשים יחזרו לפחד מאיתנו. תשמע, בוא נשים את הקלפים על השולחן. משפחת הסולין זה שם, זה מותג. זה כמו מקדונלדס, כמו גאפ. מה זה גאפ? בגדים נורא יפים. תשמע, אנחנו נחלשנו, חייבים לצאת עם קמפיין פרסומי חדש. מחר מחרתיים התחילו אנשים שלנו לפעול נגדנו. מי? לא יודע, אני לא דיברתי נקודתי, אני דיברתי בכללי. תודה על הייעוץ הארגוני. שב פרסי, עכשיו אני רוצה שתיקח את נערת הליווי הכי כוסית שאתה מכיר ותשלח אותה לבעלה של טלי. מי זאת טלי? המטפלת של איציק ססה. אני רוצה שתפתה אותו, שתזדיין איתו ושהכל יהיה מצולם באיכות טובה. ותביא לי את הקלטת. אפשר לדעת למה הוא זוכה לכזה יחס הולם? אני מאוד אשמח מדי פעם לקבל כזה יחס. פרסי, תיזהר. דיברת לפני רגע כמה שטויות שביום אחר היית חוטף כף על הפנים. יכול להיות שאנחנו נשתמש בייעוץ הארגוני שאתה מבקש, על הגב שלך. יאללה לך.